האמריקני היום פרשת מין שבמרכזו שום פוליטיקאי שהסתבך בשקרים, עבר מדובר בחבר קונגרסי בניו יורק, אנטוני קלינר, שהוא בידי המסרים הידיעים באינטרנט אשר פרסם בטוויטר תמונות לא נכונות, בסך חזקי מפה. אפשר לסמוך על חברי הקונגרס האמריקני. מדי כמה חודשים, מי שמנהל כבר יספק לבוחרים בידוי חוסני כזה או אחר.